שופט בית המשפט העליון בדימוס, יעקב טירקל, שלום אדוני. בוקר טוב. עמדת כמובן בראש הוועדה, אותה ועדה ששמה עכשיו ועדת טירקל, ועדת גולדברג כמובן. מה דעתך על השיח ביומיים שלושה האחרונים? תראה, אני מאוד מצטער על התגובות על החלטת הוועדה. לדעתי אין מנוס בפני הממשלה אלא לאשר את ההמלצה או ההחלטה של הוועדה לאישור מינוי בכירים, ואני חושב שכל הוויכוח וההידיינויות סביב הנושא הזה רק יגרמו נזק בעתיד. אז מה אתה אומר לנו בעצם? שכל הדיבורים האלה וכל הוויכוחים האלה וההאשמות וההשמצות, הכל כלאם פאדי, הכל קצף על פני המים, בסוף הממשלה תלך עם הוועדה, אין לה ברירה? אני חושב שלממשלה אין ברירה אלא ללכת עם הוועדה. ובכל זאת השופט בדימוס טירקל, גורמים משפטיים שונים שהיו בוועדה, השתתפו בדיונים, טוענים שכל הזמן השופט גולדברג ניסה, מה שנקרא, לחפש את ניצב אדרי, שהוא ניסה להתעלות על איזשהו עץ כדי למנוע את המינוי. איך אנחנו יכולים לדעת שזה לא נכון? אז ראשית כל, אני מכיר את השופט גולדברג, אני ישבתי איתו על כס המשפט גם בבית המשפט העליון, והיינו שופטים במקביל גם בדרגות אחרות, אני מכיר אותו, אבל לא רק בגלל זה, אני לא מעלה על דעתי בכלל שיתקיים משהו מכל הדברים האלה שמייחסים לשופט גולדברג. אין לי ספק שהשופט גולדברג פעל כדרכו בעניין הזה כשהוא ישר כסרגל, אם מותר להשתמש בביטוי. כבוד השופט בדימוס טירקל, מה הסמכויות של הוועדה? כי יש הרי ויכוח עכשיו, האם הוועדה צריכה לדון בכלל במוסריות ובערכיות של המועמד? האם היא צריכה לבחון אלמנטים שונים למעט מה שאתה יודע, הכווינו אותה? עד כמה רחבה היריעה של חברי הוועדה? תראה, ההיקף הסמכויות של הוועדה נקבע בהחלטת הממשלה. היו מספר החלטות ממשלה שהתייחסו לוועדה. בהחלטה האחרונה הורחבו מעט סמכויותיה, לפי המלצתי כיושב ראש הוועדה עוד לפני שעזבתי. השיקול העיקרי שלה צריך להיות האם נפל גם בתואר המידות של המועמד, האם נפל גם בתואר המידות של הממנה, האם נפל גם בתואר המידות בהליך. אבל יכול להיות שהסטנדרטים והנורמות שהם מציבים גבוהים מדי, שאף אחד לא יכול לעמוד בהם, שהם אפילו מסרסים את הדרך של אנשים למשרה הזאת, שאחרי עשרות שנים במשטרה, משהו חייב להיות לא בסדר בסוף. תראו, אני לא מסכים עם זה. הסטנדרטים הם לא גבוהים מדי. אני חושב שלפחות בתקופתי, שעל זה אני יכול לשפוט, בתקופתי הוועדה פעלה בכובד ראש, בזהירות רבה, וניסתה להכשיר והכשירה, או לפעמים גם פסלה, מועמדים שונים שהובאו לפניה. אני אביא רק דוגמה, אנחנו למשל, המקרה המפורסם היה של גלנט, שאנחנו אישרנו אותו כרמטכ"ל, והממשלה אישרה את המינוי, ויותר מאוחר, בגלל התקפות לדעתי נלוזות בתקשורת, החליט והעלאת העניין או מציאת מסמכים שונים אצל מבקר המדינה, החליט היועץ המשפטי דאז לא להגן על המינוי. אז בבקשה, אז כאן דוגמה למקרה שבו מי שנקט במרכאות בסטנדרטים גבוהים מדי, זו הייתה דווקא החלטת הממשלה. עמיתנו דורון הרמן בערוץ 10 פרסם אתמול ציטוטים מפי גורם משפטי כזה או אחר בתוך הוועדה או המקורב לוועדה, שאומר שבעצם השופט גולדברג פשוט סימן את צ'יקו אדרי מראש, וגם אמר עליו דברים על סף הגזעניים, הייתי אומר. אתה מתרשם כך גם?
אני לא מעלה על דעתי שהשופט גולדברג אמר דברים כאלה. פשוט לא מעלה את זה על דעתי. אז אתה אומר, אתה לא מאמין שזה בכלל דיווח אמת? לא, אני חושב שזה לא דיווח אמת. כלומר, אתה מתרשם בסופו של דבר, כאזרח וגם כמי שמכיר את חברי הוועדה, שניצב משה צ'יקו אדרי לא ראוי להיות מפכ"ל המשטרה. אני לא אומר שהוא ראוי ולא, או לא ראוי. שנית, אני גם לא מכיר את חברי הוועדה מלבד יושב ראש הוועדה, אבל מטעמים עקרוניים אני חושב שצריך לאמץ את החלטת הוועדה. אני לא מתייחס לנימוקים לגופו של עניין, שעל פי הם החליטה הוועדה מה שהחליטה. שוב פעם, לפי התקשורת, לפי מה שאני קורא ושומע, אני חושב שהממשלה מטעמים עקרוניים לטובת ההליכים של המינויים אצלה חייבת להמשיך לקיים את הוועדה הזאת וחייבת לקיים את ההחלטה. מה דעתך אגב? אגב, דיברת עם השופט גולדברג ביומיים האחרונים? לא. לא דיברת איתו. מה דעתך? לא ביומיים, לא ביומיים האחרונים, ואני חושב גם לא בחודשים האחרונים. אוקיי, בסדר. מה דעתך על מה שאומרת משרד המשפטים? לחסל את הוועדה, לסגור אותה, להעלים אותה, אין בה צורך? אתה חושב שאולי צריך לעשות רוויזיה, מחשבה מחדש? תשמע, נתחיל בזה שאני מאוד מכבד את שרת המשפטים, באמת. אני לא אומר את זה כאמירת נימוס או מליצה. אבל יכולות להיות דעות שונות לגבי כל מיני נושאים. ובמקרה הזה אני לא חושב כמו שרת המשפטים. הממשלה הרשאית כמובן, וזה בסמכותה, היא יכולה לבטל את החלטתה שמכוחה הוקמה הוועדה, בוודאי שהממשלה יכולה. אז מה יקרה לדעתך אם זה אכן בסופו של דבר יתממש, אם היועץ המשפטי לממשלה גם יעמוד מאחורי המינוי הזה של אדרי? תראי, יש, אינני יודע מה עתיד היועץ המשפטי לממשלה להחליט פה, ואני כמובן גם לא יודע מה הממשלה יכולה להמליץ, ואני גם לא במצב לתת עצות למישהו, אבל נראה לי שהדרך הנכונה בשביל הממשלה ללכת בה זה לאשר, לקבל את החלטת הוועדה, דהיינו לפסול את מועמדותו של ניצב אדרי. לגבי ההמשך, הממשלה, כמו שאמרתי, חופשית לבטל את החלטתה על הקמת הוועדה או אבל השופט, את סמכויותיה. השופט טירקל, אם צורך העניין הזה, היועץ המשפטי לממשלה יחליט לתת גיבוי לממשלה ולהחלטת הממשלה על פני הוועדה, אתה סבור שהוועדה צריכה להתפזר, החברה צריכים להתפטר? תראה, אם הממשלה תחליט בניגוד להחלטת הוועדה, הוועדה לדעתי צריכה להתפטר. קיבלנו. השופט בדימוס, שופט בית המשפט העליון, כמובן, יעקב טירקל. תודה רבה, אדוני, שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה רבה לכם.